הייתי רוצה להתחיל מאל העברים, פרק 12, פסוק 15. חצל נשיץ קניגי כעברים, דינסטי גלווה, פתנסטי סטיך. וזה כאילו אחד, זה הפסוק הנושא, אוקיי? את הסטיך, את הבוית, נשא תמה. אז כתוב שם ככה, אל העברים 12-15. לא נפיסנו אותך. ישמרו פן יגרה איש מחסד אלוהים, פן יפריע אתכם שורש פורט מרירות ויתמאו בו רבים. גלווה 12, סטיך 15. ישמרו פן יגרה איש מחסד אלוהים, פן יפריע אתכם שורש פורט מרירות ויתמאו בו רבים. נבלודייתי שטוב כתו נלישילסה בלגדתי בוז'י, שטוב какой горкий корень возникнув не причинил вреда, и чтобы им не осквернились ноги. אז יש משפט שאומר שמרירות זה כמו נקמה שלא התגשמה. Фраза, что огорчение это как будто месть, которая не удалась. כן. וזה מגיע מהרצון להחזיק משהו בכלא אמוציונלי. Это потому, что мы держим свои эмоции внутри. כמו תולמה, כמו כלא, אמוציונלי. Да, мы держим свои эмоции, как будто в тюрьме. אז לרוב מרירות מגיע כמו מנגנון הגנה. Иногда мы огорчаемся, это как самооборона. אם מישהו פגע בנו, אז אנחנו מחזיקים את זה בפנים. Если кто-то нас задел, мы держим это в себе. אנחנו קולעים את אותו הבן אדם בכלא אמוציונלי הזה. Мы этого человека как будто закрываем своей эмоциональной тюрьме. כדי שזה לא יקרה לנו עוד פעם. Чтобы это еще раз нам не случилось. הוא פגע בי, אז אני מחזיק כאילו ממנו רחוק, אני מחזיק את זה בפנים, אני לא רוצה שום קשר איתו, כי אני יודע שזה יכול לקרות עוד פעם. Он меня обидел, тогда все, я его закрыл в своей темнице, чтобы это еще раз не случилось. ובעצם, כן, אנחנו שמים אותו בכלא עד רגע האמת, עד הרגע שנעשה כמו פייבק, נחזיר לו על זה. Мы держим его там в темнице, пока мы ему... пока будет месть. Пока у нас будет возможность отомстить. Ло возможность отомстить. Лахзир, кило вернуть как бы обиду. Вернуть ему эту обиду, да. אז מפה דווקא מגיע החיבור למילה נקמה, כאילו כמו שכבר דיברנו עליו. את этого связь к слову месть. אז לדוגמה, יצא מקרה שמישהו פגע בי, שיקר לי, או בכל אופן איכשהו חיבל בי. Меня кто-то меня обидел, задел меня, обманул меня. והאמת היא נמצאת על הצד שלנו, כאילו אנחנו נפגענו, לא הוא. И мы те, кто обиделись. והתגובה שלנו כשאנחנו נפגעים זה ישר, אני לא סולח לו, זה כאילו אני נועל את זה בפנים. Наша первая реакция, после чего мы обиделись, это что вот я беру эту реакцию, я в себе ее держу, я не отпускаю ее. אז אני מבעבע בפנים, ואני מחזיק את זה כמו כלא, אני לא, פשוט לא משחרר. Это кипит в нас, и мы это не отпускаем никак. אז בעצם ההחזקה הזאת בפנים היא מביאה למרירות, אני אחרי זה כל הזמן מר לגבי הבן אדם, לגבי המצב. И то, что мы держим эти чувства в себе, это... делает то, что мы все время огорчены, мы не хотим с этим человеком говорить и никакой связи с ним. ואז מגיע הנקמה. И потом приходит месть. אז הבעיה שאי אפשר להיות גם מרירים, גם כאילו מרירי רוח, וגם להיות בריאים. И проблема, что нельзя быть и огорченными, и здоровыми. אי אפשר לא לסלוח, וגם לעשות את העבודה שאלוהים הביא לנו לעשות. זה לא עובד ביחד. Мы не можем с одной стороны не прощать, а с другой стороны делать ту работу, которую Бог нам повелел. אז כן, זה קשה לסלוח, מאוד קשה. Да, иногда это очень тяжело простить кому-то. וזה לוקח המון כוח אמוציונלי כדי לשחרר את זה. Это берет большую эмоциональную силу, чтобы отпустить это и простить человека. ולפעמים זה אפילו נראה בלתי אפשרי, בלתי ניתן לעשייה, הסליחה הזאת. Иногда это вообще выглядит невозможным делом. אז בואו נראה איך אנחנו כמאמינים יכולים באמת להתנהג כמאמינים. Так давайте видим, как мы, как верующие, можем себя вести, как верующие люди. אנחנו יודעים שברצון הטבעי שלנו בתור אנשים זה להחזיר רעה ברעה. כאילו אם מישהו פגע בנו, אנחנו נפגע בו בחזרה. В нашей натуре, как люди, то, что когда нас кто-то обижает, мы хотим его обидеть обратно. ובואו נראה מה שאול אומר על הנושא הזה. Давайте видим, что Сауль говорит на эту тему. אל הרומים. Павел. אל הרומים, פרק 12. Давайте откроем римлянам, 12 глава. פסוקים 14 עד 21. Стихи 14 по 21. ברכו את רודפיכם, ברכו ואל תקללו.
שמחו עם השמחים ובכו עם הבוכים, היו תמימי דעים זה עם זה. אל תהלכו בגדולות ואל תבדלו מאנשים פשוטים. אל תהיו חכמים בעיניכם. אל תשלמו לאיש רעה תחת רעה. בקשו את הטוב בעיני כל בני אדם. עד כמה שהדבר בידיכם, חיו בשלום עם כל אדם. Так, именем 12. Кетика мы 14 от 18. 14 по 18. Благословляйте гонителей ваших. Благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь с радующимся и плачьте с плачущими. Будьте единомысленны между собою. Не высокомудрости, не высокомудрствуйте. Не последуйте смиренным. Не мечтайте о себе. Никому не воздавайте злом за зло. Но пекитесь о добром перед всеми человеками. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. אז אני רוצה לחזור עוד פעם על הפסוק 18. עד כמה שהדבר בידכם, חיו בשלום עם כל בן אדם. Я хочу еще раз прочитать 18 стих. Если возможно, с вашей стороны, будьте в мире со всеми людьми. אוקיי, לפני זה אנחנו קראנו, תברכו את המקללים שלכם, תאהבו את צונכם. Перед этим мы читали, что нужно благословлять гонителей наших, благословлять, а не проклинать и радовать. Радоваться с теми, кто радуется. אז בעצם זה המבנה, הסמל של אדם מאמין. Это איך база, צריך להתנהג. Это база верующего человека. ובפסוק 18 רואים שתי מצבים. И в 18 стихе мы видим две разных ситуации. אז אם זה אפשרי מהצד שלנו, אנחנו צריכים לשאוף לשלום. Если возможно с нашей стороны, мы должны стараться быть в мире со всеми людьми. לדחוף לשם, לרצות את השלום הזה. Все время пытаться и жаждать этого мира. От кама ша давар биядехем. Насколько это возможно с нашей стороны? Им зе эфшари бихал, им от сада шени маским ласот это. Если вообще вторая сторона готова и согласна на это. Аз зе ломер ше, окей, им зе мавил лану эфшарут, кило, кен ласот шалом вело. Зе ломер ше нахну ахшав нарутс абайта, о лавода, ве окей, они ло митхабер им ау, аз они стахсех ито од ятер. Зе ломер это давар азе. Это не значит, что, например, меня на работе кто-то обидел, я бегу на работу и говорю, вот с этим человеком, я больше не хочу связи. אז תשאפו לשלום. Так все время старайтесь быть в мире. אז עוד פעם, עד כמה שהדבר בידיכם חיו בשלום עם כל אדם, אתם חייבים ליזום לשלום במילים אחרות. Еще раз. כן. Старайтесь, чтобы жить в мире. זה הנקודה. וסליחה? אוקיי, סליחה, זה לא תלוי בחזרה בתשובה. И прощение это не всегда покаяние. לא, זה לא תלוי. כן. אז אנחנו אומרים לעצמנו, מי себе говорим? אני מוכן לסלוח לאותו בן אדם שעכשיו ירים לי טלפון ויבקש סליחה. ואז 100% אני סולח לו. Иногда мы говорим, вот, если этот человек позвонит мне и попросит прощения, тогда я ему прощу. זה לא נכון. Это неправильно. כי סליחה לא תלויה בחזרה בתשובה. Потому что סליחה לא תלויה בחזרה בתשובה. Прощение не зависит от покаяния второго человека. От его поведения. יש כאלה שיגידו שברגע שהוא או היא יבינו על מה על המעשה שהם עשו, אז אני אסלח להם. אוקיי, מישהו פגע בי ואני מחזיק את זה בעצמי, אני לא מדבר על זה, ואני מחכה עד שאותו בן אדם שפגע בי יקלוט מה הוא עשה. Есть те, кто говорят, я буду держать эту обиду во мне, пока второй человек не поймет, что он сделал, и вот тогда я ему прощу. וזה בעצם אנחנו מחזיקים את המרירות הזאת בפנים, זה אוכל אותנו בפנים. Тогда мы держим это огорчение в себе, это нас проедает, это мешает нам внутри. אז לפי מה שאנחנו קראנו לפני זה, אנחנו חייבים לשאוף לשלום, אנחנו צריכים להיפטר מהרעל הזה בפנים. Вот именно поэтому мы должны все время стараться быть в мире, чтобы это зло не поедало нас изнутри. בואו נמשיך בפסוקים 19 עד 21. Давай читать 19 по 21 стих. יקיריי, אל תתנקמו, אלא הניחו לזעם, כי כתוב, לי נקם ושילם אמר אדוני. אבל אם רעב, שונאיך אכילהו לחם, ואם צמא, אשקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אל תניח לרעה להתגבר עליך, אלא יתגבר על הרע בטוב. Не мстите за себя, возлюбленный, но дайте место гневу Божию. Ибо написано, мне отомщение, я воздам, говорит Господь. Итак, если враг твой голоден, накорми его. Если жаждет, напой его. Ибо делая сие, ты соберешь ему на голову горящие угли. Не будь побежден злом, но побеждай зло добром. Кому же раину, что катув по, זה בעצם,
הדמות של ישוע, כאילו לחלוק עם הרעב, לסלוח, אנחנו רואים פשוט את כל החלק הזה בתור משהו שהאדם הנורמטיבי לא באמת עושה. Эти стихи говорят здесь про поведение Иешуа, например, накорми голодного, напои жаждущего. Это вещи, которые Иешуа делал. И нормальные люди не всегда так поступают. ואני רוצה כן להדגיש בפסוק 19 את המשפט, כי כתוב לי נקם ושלם ושילם אמר אדוני. Я хочу здесь в 19 стих прочитать. Ибо написано: мне отомщение, я воздам, говорит Господь. מה אנחנו יכולים, אנחנו פשוט מבינים שאנחנו לא אמורים לנקום, אוקיי? עכשיו אנחנו נדבר על זה עוד יותר. Мы понимаем, что не мы должны отомщать, а Бог, и мы про это сейчас поговорим. אז שלא תבין אותי לא נכון, אני לא אומר שאנחנו צריכים לסלוח ולשכוח מה שעשו לנו. Чтобы вы меня неправильно не понимали. Не нужно прощать и забывать. כי הפצע הזה עדיין קיים, אי אפשר לשכוח את זה. Потому что рана внутри нашей еще остается. מה שאני מנסה להגיד, שברגע שמישהו פגע בנו, עניין של הסליחה, זה כאילו אני מוריד מעצמי, סליחה זה כמו לשחרר, נכון? אני סולח, אני משחרר. אני כאילו משחרר מעצמי את המחויבות על המקרה הזה, על הבן אדם הזה שפגע בי. Когда я прощаю את הגרבותה, я отпускаю от себя вину, я отпускаю свою сторону из этого случая. אני מוריד את האחריות הזאת מעצמי ומעביר אותו לאדון ישוע. Я уже не должен никому ничто, это уже дело Бога со вторым человеком, не мое дело. Смотрите, лоба сам худ чели лишпот мишу в кило линком ливгуабо лавило из гзардин. Это уже не мое дело отомстить второму человеку, это Бог уже сделает. Нахну ло шофтим. Мы никого не судим. Аз бецем нахну мешахерим это ле Иешуа. Мы это отпускаем, чтобы Бог этим занялся. Кмо шекатув, לי נקם ושילם אמר אדוני. כך נפיסנה, מני התמשני, יבס דם, גברית גספוד. וסליחה לא אומרת שהכל טוב ויפה. יפרשני, אני זנצ'ה שתו, שעשו, נשנאים, זנו, שתו שחר השם. העניין שלה לשחרר את זה לאלוהים, הוא יודע איך להביא את העונש, כי על הרע צריך להיות עונש כלשהו, נכון? אז אלוהים יודע איך להביא תוצאות על רוע כלשהו. За каждый плохой поступок есть какое-то наказание, и мы даём Богу решить, какое наказание это будет, и мы ничего не делаем, мы не судим человека. כן, כמו שכתוב, אל תניח לרע להתגבר עליך, אלא להתגבר על הרע בטוב. בסוף הפסוק 21. Не будь побеждён злом, но побеждай зло добром. אל תהפכו לממורמרים, אלא תגברו על זה, על המרמור הזה, על הכאב הזה, עם משהו טוב. Не огорчайтесь, а победите это зло, это огорчение от чему-то хорошему. עכשיו אני רוצה שנקפוץ לאל האפסים, פרק 4. Что мы прочитали с Ефесянам, 4 глава. פסוקים 31-32. סטיחי 31-32. הסירו מכם כל מרירות וחמה וכעס, וצעקה וגידוף וכל רשעה. היו טובים איש לרעהו, היו מלאי רחמים וסלחו איש לרעהו, כשם שאלוהים סלח לכם במשיח. Всякое раздражение, ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою, да будет удалено от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. אז נשאלת השאלה, כמה חזק אני צריך לסלוח? Отсюда есть вопрос, как сильно должен просить? ומהי מידת הסליחה? как я должен просить? אז כמו שכתוב, סלחו איש לרעהו כשם שאלוהים סלח לכם במשיח. И написано здесь, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. אלה שנחשבים מאמינים ואוהבי ישוע, חייבים להיות אנשים סלחניים. Те, кто верят в Бога и считаются верующими в Иешуа, должны быть людьми, которые прощают другого. בוא נגיד מישהו פגע בי, אוקיי, ואני פשוט שואלים אותי, מה נשמע? אני כזה, אוי, אתה לא יודע, עזוב, זה מסובך מדי. זה עניין של להחזיק את זה בפנים, לא לשחרר. Допустим, меня кто-то обидел, и потом приходит, например, мой друг спрашивает меня, как дела? Я говорю, не говори со мной, пожалуйста, я сейчас обижен.
Вот про это мы говорим, что не надо держать это злость внутри. Силху иш лереу, кишем шеэлоим салах лахем бамашиах. Прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. עכשיו, סליחה זה לא רגש. Сейчас прощение это не чувство. סליחה זו בחירה. Прощать это ваш выбор. לפעמים אנחנו נפגעים, אנחנו מרשים לעצמנו לקחת זמן עד שהביאבוע הזה ירד, עד שאני ארגע, ואז אני, אוקיי, אני סולח לך. Иногда мы обижаемся, мы даем себе чуть время отихнуть, успокоиться, потом мы прощаем другому. Потому что не слах ברגע שההרגשה של הרוע הזאת תרד, ואז אני אסלח. Я прощу его, когда я успокоюсь, я почувствую, что от меня зло отошло, и потом я ему прощу. וזה לא נכון לעשות ככה, כי... Это неправильно так делать. הסליחה מגיעה ראשונה, ואז הרגש מגיע אחריו. Сначала мы прощаем другого, потом приходит хорошее чувство. Потом чувство приходит. Да, потом чувство приходит. עכשיו, באל הקולוסים, אל הקולוסים 3, 12-16. לכן אתם, כבחירי אלוהים קדושים ואהובים, לבשו חמלה ורחמים ונדיבות לב, נמיכות רוח וענווה ואורך אפיים. נהגו בסבלנות איש עם רעהו, וסלחו זה לזה, כאשר למישהו טענה על רעהו, כשם שהאדון סלח לכם, כן סלחו גם אתם. послание колоссянам, פרק 3, 3 глава, 12-16. послание колоссянам, глава 3, стихи 12-13. Итак, облекитесь, как избранные Божии, святые и возлюбленные, в милосердии, благость, смиренно мудрее, крутость, долготерпение, снисходя друг к другу и прощая взаимно. Если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. אנחנו רואים פה עוד פעם חזרה על העניין של זה באחריותנו לסלוח. Мы еще раз видим, что здесь написано, что мы должны прощать. אלוהים מביא לנו את האפשרות הזאת. Нам Бог дает опцию прощать другого. הוא מביא לנו את היכולת הזאת בכך שהוא אומר, לפשו חמלה ורחמים ונדיבות לב. Он дает нам эту опцию, потому что он говорит, будьте скромны, милосердны и кротки. עכשיו, במתי 18? Сейчас в Матвее, книге Матвей 18. זה הדוגמה האחרונה. Это последняя. בוא נקפוץ יותר. מתי 18, פסוקים 21, אז 22. את מתווה 18, 20, 21. כיפה ניגש ושאל אותו, אדוני, כמה פעמים יחטא לי אחי ואסלח לו? האם עד 7 פעמים? ישיב לו ישוע, אינני אומר לך עד 7 פעמים, אלא עד 77. את מתווה 18, 21-22 стих. Тогда Петр приступил к нему и сказал, «Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До 7 ли раз?» Иисус говорит ему, «Не говорю тебе до 7 раз, но до 70 раз». אז אנחנו רואים את התשובה בעצם לשאלה, כאילו, כמה אנחנו יכולים לסלוח ועל איזה כמות אנחנו יכולים לסלוח. אז אנחנו רואים פה את התשובה שישוע אומר, כאילו, 77 פעמים. Так здесь Бог говорит, сколько раз мы можем прощать? 77 раз. לסליחה אין גבולות, אין לה סוף. У прощения нет... да, нет границ. ולפעמים אנחנו נצטרך לסלוח על אותו מקרה מספר פעמים. Иногда нам придется прощать 490 раз на то же самое, за то же самое случай. בטח אתם חווים את זה המון, שמישהו ממשיך לעשות אותו, את אותו החטא כל הזמן כלפינו, את אותו הפגע, והוא לא שם לב, פשוט ממשיך כל הזמן. Иногда вы чувствуете, что кто-то вас обижает то же самым образом пару раз, и вы должны каждый раз прощать заново. לפעמים זה משהו שטותי, ואנחנו כזה, אוקיי, בקטנה, יאללה, אני סולח. Иногда это маленькая обида, вы даже не замечаете, говорите, окей, я тебя прощаю. אבל לפעמים זה משהו שכל כך עמוק, שזה חופר לעומקים של העומקים. Иногда это что-то очень трогательное, что заходит в нас и трогает нас внутри. לפעמים זה אותו מקרה, כמו שאמרנו, אבל שהוא חוזר וכואב ו... קשה לסלוח על אותו הדבר, כי הוא כבר פגע בנו ויש את הטעם הזה, טעם לוואי של הכאב הזה שהוא פגע בנו.
Иногда нас кто-то обижает, и нам уже надоедает. Каждый раз болит побольше прощать ему, потому что мы же его простили, он еще раз это сделал, еще раз. Так мы должны взять ответственность и просить этому человеку, сколько понадобится. בעצם אנחנו מורידים את האחריות מאיתנו ומביאים את זה הכל לישוע, הוא עכשיו מחליט מה יהודו, מה העתיד של אותו אדם. Мы берем себя ответственность, даем ее Богу, чтобы Бог решил, какое наказание, какое будущее у этого человека. עכשיו רציתי להביא דוגמה די מסיבית לכל מה שדיברנו עכשיו על עניין הסליחה, על זה שאנחנו לא צריכים להחזיק את המרירות בפנים, אלא לשחרר הכל לישוע. רציתי להביא את הדוגמה הזאת על דוד. И хороший пример к тому, что нужно прощать и убирать с себя ответственность, это про царя Давид. Аба לפני זה אמר, כי הביא את הדוגמה של דוד, שדוד באמת חי מצבים, ואפשר באמת לראות עליו כל כך הרבה את עצמנו, הוא משקף ממש אותנו עכשיו. Леон принес пример, что как царь Давид жил, и как мы можем увидеть себя в его лице. как он жил и как мы живем. אז אני אנסה כזה לרוץ קצת על הדוגמה הזאת, בלי לקרוא את כל הכתובים, אבל אם אתם רוצים לעקוב, זה שמואל א', פרק 16. Это по-быстрому сделано. Если вы хотите быть со мной, то переходим к книгу Самуил, 16 глава. Первое царство, 16 глава. כן, אנחנו פשוט נרוץ שם בזה. Да, я буду читать быстро. אני לא אקרא הכל, אני פשוט אספר בקצרה. אז שמואל בעצם מחפש את המלך הבא ומגיע לבית ישי. שמואל איש את следующего короля, он приходит в дом Исаи. Исаи, да. שמואל מגיע, הוא מסתכל, הוא רואה את הבנים של ישי ולא רואה שם, הוא רואה, מרגיש משהו חסר. Он приходит в дом Исаи, и он смотрит на Исаи. Он приходит в дом Исея, смотрит на сыновей и видит их, и не видит еще кого-то. Давид לא היה שם. Царь Давид еще не был там. עכשיו אנחנו שואלים, אוקיי, למה הגיעה הדמות הכל כך מסיבית הגדולה של ישראל, הגיעה לחפש את המלך הבא, וישי לא מביא את דוד לסיבה, לגאדרינג, איך אומרים? על המפגש הזה, כן. И отсюда происходит вопрос, как так произошло, что величайший пророк Израиля приходит в дом Исея, и Исей не принес своего маленького сына Давид. זה קצת מראה משהו מוזר כזה לגבי היחס בין ישי לדוד. כנראה דוד לא היה בן אהוב שלו. И может быть это показывает, что Давид не был возлюбленным сыном Исея. הבחורצ'ק הקטן הזה פשוט שלחו אותו לשמור על צון בזמן שעכשיו בוחרים מלך מישהו מהאחים שלו, אפילו לא קראו לו. Папа ему сказал, иди паси овец, пока Самуил будет выбирать кого-то из моих сыновей на царя. ובסוף שמואל קורא אומר, האם זה כולם? ואז הם מביאים את דוד, והוא אומר, זה הוא, אני מושך אותו בשמן להיות מלך הבא. И в конце Самуил спрашивает Исея, если это все твои дети, он говорит, что вот там где-то есть еще маленький Давид. Самуил просит Исея, чтобы Давид тоже пришел. Давид приходит, и Самуил его помазывает над народом Израиля, и он стоит царем. ואז בפסוק 21 אנחנו רואים, ויבוא דוד אל שאול, ויעמוד לפניו, ויואבהו מאוד, והיא לא נושא כלים. שאול רואה דוד, הוא מאוד מתלהב ממנו, הוא אומר, אני מאוד מחבב אותו, אני רוצה שהוא יהיה נושא כלים שלי. И в 21 главе мы видим, как Давид уже помазанный царем, приходит к Шауль, царю Саулу, и он... Саул его очень любит, он говорит, ты классный парнишка, давай ты будешь мне помогать, будешь нести мои сабли там. אז פה כנראה אנחנו יכולים לראות שפעם ראשונה דוד חש אהבה כלשהי. И мы видим, что это первый раз, когда кто-то любит Давида. זה לא אבא שלו, אבא ביולוגיה, אבא שאמור לאהוב אותו. И это не его биологический папа, который должен его любить. זה מישהו אחר, אבל גם זה חתיכת בן אדם, הוא עומד בראש הפירמידה. מלך ישראל. Это другой человек, но это царь Израиля, тоже очень великий человек. אז פה זה הפעם ראשונה שהוא מרגיש את עצמו נאה, והוא מתחבר לשאול.
И это первый раз, когда Давид чувствует, что его любят, и он дружится с Саулем. ואז מגיע גוליאת. И потом приходит Голиат. מתחיל להתגרות בעם ישראל. Начинает угрожать Израилю. ואז מחפשים בעצם מי, מי שולחים, רוצים לשלוח בן אדם אחד שילחם נגדו, ואז הוא אומר, יאללה, נתחיל כבר במלחמה, אין מה לעשות. צריכים להקריב מישהו. И они ищут кого-то из народа Израиля, который пойдет и сразится с Голиатом, но все понимают, что этот человек будет жертва. ומופיע דוד, ושאול אומר כזה, אוקיי, אני התחברתי אליך, אבל אין לך מאוד מעמד כזה שכאילו, בסדר, אתה בן אדם פשוט, יאללה, לך, תמות. И приходит Давид Шаулю и говорит, вот я пойду, и Саул говорит, ты классный парень, мне тебе жалко, лучше оставайся дома. Не, наоборот, он его говорит, ладно. Он говорит, ты можешь пойти, но от этого смысла нету, ты просто умрешь, так что лучше оставайся. כן, אבל אנחנו רואים משהו אחר, שהוא כן משחרר אותו, ואז אני נשאל את השאלה, למה הוא משחרר ילד להילחם נגד הר, גוליאת? Он его отпускает, и вопрос, почему Саул допустил такого парнишку идти против какой-то скалы драться. בעצם שולחים אותו למוות. Это как будто посылает его умереть. אז פה דוד מרגיש את עצמו קצת, אולי, נשבר. И здесь себя Давид не очень хорошо чувствует, как будто его послали. Багдубо, кило. אבל דוד חוזר אחרי זה עם ניצחון. Но потом Давид побеждает Голиата и возвращается с победой. כל האנשים מאוד שמחים, הם מגדילים את דוד, הם אומרים, זה בן אדם גדול. И все женщины, конечно, в шоке, они радуются, говорят, какой классный Давид. אז היו שם לרוב חיילים, אבל בסדר. אנשים, לא נשים. И женщины, и люди, и солдаты, все. ואז בעיניים של שאול, פשוט, איך אומרים, ססודי קרופנור, הוא פשוט לא יכול לוותר לדוד על זה שהוא לקח בעצם את כל הגדולה לעצמו. И Саулу это, конечно, не нравится, что весь Израиль хвалит Давида, а не его, и он чувствует, что так не должно быть. ואנחנו רואים את זה בשמואל א', פרק 18. Мы видим это в книге Первое царство 18. פסוק 9. Глава 18, 9 стих. ויהי שאול אבן, עוין, את דוד מהיום ההוא והלאה. И с того дня и потом подозрительно смотрел Саул на Давида. אנחנו רואים שזהו, שאול כבר תפס נקודה על דוד ועכשיו הוא הולך לטרטר אותו. Саул завидует Давиду, и он хочет его убить. ואז אנחנו רואים, אחרי תקופה די ארוכה, אנחנו לא מדברים על יום-יומיים, אנחנו מדברים על חודשים, אולי שנים גם. И после пару месяцев, может быть, даже пару лет спустя. שאול מנסה להרוג את דוד, פעמיים, עם חנית. Саул два раза пытается убить Давидом саблей, копьем. Он бросает копье на него. ומשום מקום דוד מגיע פשוט, מגיע למלוכה, נאהב על ידי שאול, ועל שום מקום, על זה שהוא הביא ניצחון לישראל, מתחילים לשנוא אותו. Все начинается с того, что Давид пришел к Саулю помочь ему, потом Давид пошел сражаться с Голиатом, он победил, весь народ его хвалит, Саулу это не нравится, и он хочет сейчас уже убить Давида. אז לפני זה היה לו בעיות עם אבא, עכשיו יש לו בעיות עוד פעם עם שאול. Сначала его папа не любил, сейчас и царь Саул его не любит. ושאול שולח אותו להיות מפקד בצבא. Саул посылает Давида быть главным в армии, כדי начальником. כדי שרוב הסיכויים ככה הוא יוכל להיפטר ממנו מהר. Он надеется, что в армию его быстро убьют. בלי שום, שלא יחששו בו. Да, от него избавиться, и все подумают, что это был жалкий случай, что Саул ничего не делал к этому. ומשם זה רק מדרדר. И оттуда все идет похуже и похуже. ואחרי זה שאול מבטיח לדוד שהוא יתחתן על הבת הבכורה שלו. Потом Саул обещает Давиду, что он поженится на его старшей дочке. בסוף הוא מחתן אותה עם מישהו אחר. А Саул берет и женит свою дочку на другом человеке. וכל זה כאילו כדי להשפיל לדוד. И это чтобы унизить Давида, я кричить его. אז כל הזמן הזה דוד חי עם החשש הזה שמישהו, הוא גר במלוכה הזאת, בממלכה, והוא כל הזמן הולך וחש על חייו שמישהו ידקור לו עכשיו סכין בגב. Он живет там, где возле Сауля, в царском доме, но он все время идет и чувствует, что вот мне сейчас копье в спину сунут. אחרי זה שאול מחתן את דוד עם מיכל.
потом Саул женит Михаль на Давиде, свою дочку. וככה הוא כביכול משחק ברגשות של דוד, הוא אומר, אוקיי, עכשיו אתה חייב לי. Он так играет с чувствами Давида, он как будто ему говорит, сейчас ты мне должен за то, что вот ты поженился с моей дочкой. והוא שולח אותו להילחם בפלישתים, עוד פעם שימות. Он сейчас Саул посылает Давида, чтобы он с филистимлянами пошел, сражался с филистимлянами, и он надеялся, что они Давида снова убьют. וגם שם הוא מצליח ויוצא מנצח. Но он их побеждает тоже и выходит победителем еще раз. אז אני רוצה שאנחנו נדמיין עכשיו את כל השכבות האלה של הסבל שדוד פשוט חווה כל לאורך השנים האלה. Сейчас представьте себе, как Давид всю жизнь проходит через огорчение и унижение. ואז שאול הופך את דוד לאויב הראשי שלו, האויב. Потом Саул ставит Давида в главе пирамиды, как людей, которые хочу их убить. ובעצם מבקש מכל המשרתים שלו, מכל מי שהוא מכיר, איך שאתם רואים את דוד, תהרגו אותו. И Саул просит всех своих слуг, когда вы видите Давида, убейте его. בכל דרך אפשרית. Как хотите, так убейте. שאול ניסה כבר הכל ולא יצא לו, הוא ניסה גם בעצמו וזה לא עבד לו. Саул пытается и пытается, и сам он пытался убить Давида, но у него это не получается. דוד בורח ומתחבא במערה. דוד убегает в пещеру, и там он прячется от Саула. Шаул רודף אותו. Саул и его армия гонятся за ним. ואז מה שאול עושה, לוקח את הבת שלו, מיכל, שהיא נשואה לדוד, ומחתן אותה למישהו אחר. И потом Саул берет свою дочку Михаль, которая жената на Давиде, и женит ее с каким-то другим человеком. וזה שוב כדי להשפיל את דוד. И это снова, чтобы унизить Давида. מנסה הכל פשוט להשמיד אותו, גם פיזית, וגם מורלית, פשוט להרוג אותו. הוא פתאיצה и физически, и ментально, и морально истребить Давида. בפרק 26. В 26 главе. פסוקים 6 עד 11. אנחנו בשמואל א' כל הזמן. Первое царство, глава 6 до 11. Мы все время здесь. לא, 26. פרק 26, פסוקים 6 עד 11. אוקיי. Первое царство, глава 26, стихи 6 по 11. ויען דוד ויאמר, אל אחימלך, החיתי, ואל אבישי בן צוריה, אחי יואב, לאמור, מי ירד איתי אל שאול, אל המחנה, ויאמר אבישי, אני ירד עמך. ויבוא דוד ואבישי אל העם לילה, והנה שאול שוכב, ישן במעגל, וחניתו מאוחה בארץ מראשו. ואבנר ועם שוכבים סביבותיו. ויאמר אבישי אל דוד, סיגר אלוהים היום את אויבך בידיך, ואתה אחינו נע בחנית ובארץ פעם אחת ולא אשנה לו. И обратился Давид и сказал Ахимелеху, עד שמונה, שש עד שמונה. Ахимелеху хитянину и Авесе сыну Саруину, брату Иава, говоря, кто пойдет со мною к Саулу в стан? И отвечал Авеса, я пойду с тобой. И пришел Давид с Авесою к людям Сауловым ночью. И вот Саул лежит, спит в шатре, и копье его воткнуто в землю у изголовья его. Авенир же и народ лежат вокруг него. Авеса сказал Давиду, предал Бог ныне врага твоего в руки твои. И так позволи я пригвождю его копьем к земле одним ударом и не повторю удара. אז אנחנו בעצם רואים שאבישי חושב בדרך של נקמה. И мы видим, что Авеса думает, как отомстить Саулу. הוא אומר, הנה אלוהים הכין את המצב הזה, את הרגע הזה שהנה הוא שוכב פה, הוא לא שם לב, פשוט אני אתקע בו תחנית פעם אחת וזהו. Он говорит Давиду, вот твоя возможность, Бог дал такую возможность, что вот Саул лежит, я могу просто его копьем стукнуть один раз, и он уже не проснется. אתה כבר אדם משוח, דוד הוא אדם משוח, הוא כאילו מוכן עכשיו לעלות למלוכה. דוד уже помазан, и он уже готов стать царем. מה מפריע לו עכשיו להיפטר מהאויב הראשי שלו? שכל מה רוצה להרוג אותו. שם משיית, избавиться от Саула и стать царем. וזה מה שאבישי בעצם אומר, בוא אני אקח את האשמה עליי, אני ארוג אותו, אתה תהיה המלך. אבישי говорит, давай, я возьму на себя эту вину, я его убью, а ты станешь царем. ואז בפסוק 9, ויאמר דוד אל אבישי, אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו במשיח, אדוני וניקה, וגם פסוק 10, ויאמר דוד, חי אדוני, כי אם אדוני יקפנו, או יומו יבוא ומת, או במלחמה ירד ונספה. Сейчас 9 и 10 стихи. Но Давид сказал Авесе, не убивай его, ибо кто, подняв руку на помазанника Господня, останется ненаказанным. И сказал Давид, жив Господь,
Пусть поразит его Господь, или придет день его, и он умрет. Или пойдет на войну и погибнет. Меня же, да, не попустит Господь поднять руку мою на помазанника Господь. А, за 10? Окей, בסדר. טוב. אז בעצם אנחנו רואים שדוד אומר, שאול זה לא הבעיה שלי. דוד говорит, Саул это не моя проблема. זה הבעיה של אלוהים, הוא מחליט מתי הוא ימות, איך הוא ימות. Это дело Господа, и он решит, как он умрет и когда. בפסוקים 11-13, חלילה לי מאדוני משלח ידי במשיח, כן, חלילה לי מאדוני מי ישלח ידי במשיח אדוני, ואתה קחנה את החנית אשר מראשו, ואת צפחת המים ונלכה לנו. ויקח דוד את החנית ואת צפחת המים מרשותי שאול, והלכו להם, ואין רואה ואין יודע ואין מקיץ, כי כולם ישנים, כי תרדמת אדוני נפלה עליהם. ויעבור דוד העבר, ויעמוד על ראש ההר, במרחק רב המקום ביניהם. И сейчас 11-13 стиха. «А возьми его копье, которое у изголовья его, и сосуд с водой, и пойдем к себе. И взял Давид копье и сосуд с водой у изголовья Саула, и пошли они к себе. И никто не видел, и никто не знал, и никто не проснулся, но все спали, ибо сон от Господа напал на них. И перешел Давид на другую сторону и стал на вершине горы вдали. Большое расстояние было между ними». אז, דוד עולה להר, בהרחק מהישג, מהישג של חנית, כך שמי שיזרוק חנית לא הגיע אליו. И Давид поднимается на горы, и он стоит на большом расстоянии, так что если кто-то бросит копье, чтобы это не попало в него. אז לפני זה אנחנו מדברים על סליחה, נכון? כאילו, אוקיי, הוא כבר לידו, הוא יכל להעיר את שאול, להגיד, חבוב, אני סולח לך. הוא לא עושה ככה, הוא להפך עולה להר הכי גבוה, ששום חנית או נשק לא יגיע עד אליו. מרחק די רחב, די גדול. Вот даже Давид был возле Саула, он мог его разбудить, сказать, вот я тебе прощаю. Но он сделал наоборот, он пошел на далекую гору так, чтобы если у него бросят копье, чтобы его не тронули. Слиха ло мерет, что эфшар ленацел отану. Прощение это не значит, что нас нужно использовать. ודוד אז אומר לשאול, כאילו, ממרחק, שאול, אנחנו צריכים לדבר. И Давид говорит Саулу с расстоянием, Саул, мы должны поговорить. הוא לא נוקם, שאול, דוד הוא לא נוקם, זה לא הלב שלו. דוד не мстит Саулу, это не его сердце. ואפשר לראות את הלב שלו בתהילים, הוא בעצמו כותב את זה. И можно видеть, как его сердце работает в псалмах. תהילים, он сам это написал. זה המקום האחרון שאנחנו נסתכל. תהילים פרק 52. פסלמי, 52 глава. מההתחלה. למנצח משכיל לדוד. בבוא דואג האדומי ויגדל לשאול ויאמר לו, בא דוד אל בית אחימלך, מה תתהלל ברעה, גיבור חסד אל כל היום. אבות תחשוב לשונאיך, כתער מלוטש עושה רמייה. אהבת רע מטוב שקר, מדבר צדק סלע. אהבת כל דבר בלה לשון מרמה. גם על התעצך לנצח יחתך. וישחב מאולך ושורשך מארץ חיים סלה, ויהיו צדיקים ויראו ועליו ושחקו. הנה הגבר לא ישים אלוהים מעוזו, ויפתח מרוב עשרו יעז באהבתו. ואני כזית רענן בבית אלוהים, בטחתי בחסד אלוהים עולם ועד. עודך לעולם כי עשית ואקווה שמך, כי טוב נגד חסדך. Псалом 51, с самого начала до самого конца. Начальнику хора, учение Давида. После того, как приходил Доик и Думянин и донес Саулу и сказал ему, что Давид пришел в дом Ахимелеха. Что хвалишься злодейством сильный? Милость Божия всегда со мной. Гибель вымышляет язык твой, как изощрение бритва, он у тебя коварный. Ты любишь больше зло, нежели добро, больше ложь, нежели... говорить правду. Ты любишь всякие гибельные речи, язык коварный. Зато Бог сокрушит тебя в конец, изрынет тебя и исторгнет тебя из жилица твоего, и корень твой земли живых. Увидят праведники их боятся, посмеются над ними и скажут, вот человек, который не в Боге полагал крепость свою, а надеялся на множество богатства своего, укреплялся в злодействии своем. А я, как зеленящая маслина,
в Доме Божьем и уповая на милость Божию во веки веков. Вечно буду славить Тебя за то, что Ты соделал, и уповать на имя Твое, ибо оно благо перед святыми Твоими. אנחנו רואים את הראייה של דוד לכל מה שקשור לרוע. הוא לא מגיע עם רוע ברוע, כמו שכתוב לפני זה, הוא מגיע עם, לרוע עם טוב. Мы видим, как Давид относится к козлу. Он не реагирует к злым поступкам со злом, а наоборот, он реагирует на злые поступки с добром. ופה בפסוק 10-11 אנחנו רואים את הלב שלו, כאילו, ואני כזית ענן בבית אלוהים, בטחתי בחסד אלוהים. אני פשוט, אני עץ שגודל, אני לא אכפת לי מהרוע הזה, אני פשוט סומך הכל אליך. И в 10 и 11 стихах мы видим сердце Давида. Он как дерево маслины, он растет и растет, он не замечает зло, которое возле него. «Одеха лаолам ки асита ва каве шимха ки тов негед хасидеха, а та шомер алай мекол ми шерце лифгуа би». «Вечно буду славить тебя за то, что ты соделал и уповать на имя твое, ибо оно благо перед святыми твоими». Давид говорит спасибо Богу и за то, что он его оберегает от всех злых людей. ואז ששאול ודוד מדברים. И тогда, когда Саул и Давид говорят. מי שזה עדיין פתוח אצלו, זה פסוק 25. אני פשוט אקרא. אולי אתה יכול לתרגם בלי לקרוא. זה בשמואל, שמואל א', בפרק 26. פרק הצרסט, גלבה 26, הוא קורא שם. פסוק 25. ויומר שאול לדוד, ברוך אתה, בני דוד, גם עושה תעשה וגם יאכל תאכל, וילך דוד לדרכו, ושאול שב למקומו. Первое царство, глава 26, 25 стих. «И сказал Саул Давиду, благословлен ты, сын мой Давид, и делаю, сделаешь, и превозможешь, и пошел Давид своим путем, а Саул возвратился в свое место». אנחנו רואים שדוד לא נהג בנקמה ולא הרג את שאול, אלא הוא דיבר איתו, הוא סלח לו, הוא הביא הכל לאלוהים, הוא אמר, אלוהים יטפל בו. Мы видим, что Давид не отомстил Саулу, он с ним поговорил и дал ответственность Богу, чтобы он решил, как наказать Саула. וכמו שאנחנו רואים, מאז דוד ושאול לא דיברו, הם פשוט הלכו כל אחד לכיוון שלו. Мы видим, что после этого они разошлись, и каждый пошел по своим делам. זה הספיק לדוד כל השנים האלה של הסבל, השכבות של הסבל האלה, הוא לא רצה יותר שום קשר עם שאול. הוא אמר, אני סולח לך, עכשיו המצב הזה בינך לבין אלוהים, אלוהים יחליט על עתידך. דודו חוותילה все эти годы, все эти унижения, он сказал, я больше не хочу с тобой общаться, я тебе прощаю, сейчас это уже твое дело с Богом. אחרי זמן מסוים מגיע שליח אל דוד. И после короткого времени приходит посланник к Давиду. והוא מודיע לו על מות של שאול. И он говорит ему, что вот Саул и его дети умерли, погибли в войне. כן, יותר הכוונה לשאול, כי זה המתח ביניהם. ומה שדוד עושה, אם אנחנו היינו חושבים על בן אדם רגיל, שכל השנים האלה היה עושה סבל, אמרנו, אוקיי, הוא מת, בסדר, יאללה. אבל מה שאנחנו רואים פה, מה שקורה, שדוד וכל הסובבים שלו מתאבלים על שאול. Я думаю, обычный человек бы, если ему бы сказали, что вот твой враг умер, он бы сказал, окей, обидно, он умер. А вот мы видим здесь, что Давид и все его слуги, они очень огорчены, и им очень грустно, что Саул умер. בעצם דוד הוא חופשי. И сейчас Давид, он свободный. הלב שלו חופשי, הוא לא תלוי בנקמה. Сердце Давида, оно свободное, оно не зависит от мести. Он уже отпустил всю злость. אז אנחנו גם שמענו שדוד אומר, אלוהים ידאג לו, אלוהים יעשה כמו שהוא רוצה, הוא אמר, כנראה ימות במלחמה או במשהו, וזה מה שקרה. Помните, мы читали, что когда Ависа хотел убить Саула, דוד сказал... לא, לא, ששאול רצה להרוג את דוד, אז דוד אמר, אני לא נוגע, כאילו אני... נכון. И דוד сказал, что вот, не трогай Саула, Бог решит, как он умрет, может быть, в войне, и вот так и случилось. אז אני פשוט רוצה לעודד אתכם להיות סלחניים, לא כי הרגש אומר לנו, אלא להחליט לסלוח ולא להחזיק את המרירות הזאת, כי היא תאכל אותנו בפנים. Я хочу вас всех ободрить, чтобы вы прощали, чтобы вы, у вас было чистое сердце, чтобы вы себя чувствовали свободны. לא לחכות לרגע הזה, ופשוט לשחרר את זה לאלוהים, כי הוא ידאג לכל הצרכים שלנו. Не ждите подходящего момента, лучше сразу простить и дать Богу, довериться ему, чтобы он дальше сделал с этим что-то. זה הדרך שישוע
הכין בשבילנו בתור מאמינים ללכת אחריו להידמות לישוע. Так Бог поступает, он хочет, чтобы мы поступали как он.